كان يوما عاديا بالنسبة لنا ككفر قاسم. الفلاح يخرج إلى عمله، المرأة تخرج إلى عملها، الطلاب يخرجوا إلى مدارسهم. الساعة 4 خارجين إحنا من المدرسة، طلعنا وإلا سيارتين مشمار ركبول. أصلاً لم يخطر على بال إنسان إنه بعد ساعة حتكون مجزرة. بتاريخ 29 لأكتوبر 1956 بكفر قاسم، הנאשמים ביותם חיילים בשירות מילואים פעיל גרמו בכוונה תחילה למותם של 47 אנשים. ניתנה הוראה ועל כך אין ספק שהיא ניתנה ואין ספק שחיילים הבינו אותה. העוצר יתחיל משעה 5 ועד 6 בבוקר. כל מי שימצא בחוץ יערי. מה לגבי אנשים שעומדים לחזור מהשדות ולא יודעים על העוצר? מה עושים איתם? על הירחם. זה לא עוצר, וזה לא אכיפת עוצר. זאת מלכודת מוות. אתה רואה ילד בן 5. אתה רוצה להגיד לי שהיית אוהב אותו? כל נפש חיה הייתי. טוב וכולים. יא סבא ראשים מה? הוא דרב מאשי. צר טק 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 בראש. אז חסבת אינו מדר לשערה בישראל. קיבלנו פקודה ורציתי להיות בסדר. يا الأوكيانوس لن تطهر أيديهم من دمائنا.